אפילו את יכולה לחזור, נכון? טוב, מה שאלת בפשיטות? זה לא משנה. אני אגיד לך את התשובה בלי להבין את השאלה, למרות שהבנתי אותה. אני אסביר לך מה אמרת. את אומרת כזה דבר. את מבינה שיש תהליך של הבנות. את מבינה שיש הבנה מסוימת, שאחריה יש עוד הבנה אחרת. ואת אומרת, איך שהצלחתי להבין את ההבנה הראשונה, אני לא מצליחה להבין את ההבנה העמוקה יותר. בהנחה שיש אחריה. את אומרת, אתה סיפרת שאחרי ההבנה הזאת מבינים את ההבנה הזאת, איך שהבנתי את ההבנה הזאת, לא מבינה את ההבנה העמוקה יותר. תשובה, מבינים יותר טוב את ההבנה הראשונה. יפה. איך התחיל המשפט שלך? אמרת, אני איכשהו הצלחתי להבין את זה ואת זה. פה היית צריכה לעצור. איך הבנת את זה? תעשי את זה יותר פעמים, תבין את זה, זה יגרום לך להבין את הבא. אוקיי. מה הבנת? שאני צריכה להתאמת יותר בהבנה הזאת. בן אדם אומר, יש פה שכבת בטון. אומר, תראה, איכשהו הצלחתי את השכבה הראשונה לחדור. איך אני חודר את השכבה הפנימית יותר? אז אומרים לו, קודם כל לסיים את כל השכבה הזאת, נקה, עכשיו תן את הכוח פנימה. כאילו, אתה לא יכול, כאילו, אתה רק נוגע במדגדג את הפנימי. תחפור, תרחיב, תפתח זה, עכשיו תיכנס פנימה. תוכל לחזור לשאלה הבא? השאלה המקורית שלך? אני אסביר את השאלה המקורית. מה שהיא רואה כזה דבר? היא מבינה שהישות שלה מבוססת... בכלל, כל דבר. עליה נבדל בין דבר לפוחו. היא מבינה את האחדות, אבל... היא יודעת שאחר כך יש אחדות יותר גדולה שבה אין הבדל בין אחדות לנפרדות. Mm-hmm. כאילו היא אומרת, אני מצליחה להבין שאני כלום, אני אבל לא מצליחה, אני איכשהו מצליחה להבין שאני כלום, אני אבל לא מצליחה להבין שאין הבדל בין הכלום הזה למשהו. כאילו היא מבינה את המקיף של האחדות, היא לא מבינה את המקיף של האחדות והנפרדות. בסדר, אז אני אומר לך שתביני את הראשון, תביני את השני, זה כאילו זה כמו... יש לי שאלה עקרונית לגבי כן. השאלה הזאת. האם זה לא נכון להגיד שהאחדות והנפרדות זה שיעור אחדות, שזה משהו רקורסיבי? עוד פעם. זה היה משהו מצחיק שאמר, האם זה לא נכון? שאני כמה כבר שאני אומר, זה לא נכון. לא, אוקיי, טוב, יש אחדות ויש נפרדות.